ובכן, אנחנו שוב חוזרים אליכם עם פינת פוגי. וכפי שהבטחנו לכם בשבוע שעכשיו, נשאל שאלות במתמטיקה. יפה. את הפתרונות יש לשלוח אלינו. את הכתובת ניתן לכם בשבוע הבא. ואז גם יופרלו הגרסים. סליחה. ואז גם יוגרלו הפרסים. גרציה. ובכן, שאלה ראשונה. פוגי נסע במהירות 130 קילומטר לשעה. עצר אותו שוטר. נשאלת השאלה, מי נסע יותר מהר? פוגי או השוטר? שאלה שנייה. פוגי יצא ברכבת מבאר שבע. במקביל, הוא יצא ברכבת מחיפה. נשאלת השאלה, מתי יפגוש פוגי את עצמו? שאלה שנייה, האם הוא יתאכזב? בין הפותרים נכונה, יוגרל פותר שלא ענה נכונה.